אחד, מרגש לפתוח את הכנס השלישי שלנו באסטרטגיה של ההתמחות בקריית אונו. זו חוויה נהדרת לראות מה הסטודנטים, האמת בעיקר סטודנטיות שלנו, עושים עם מה שמלמדים פה אצלנו בהתמחות בקריית אונו, בהתמחות באסטרטגיה. אנחנו נשמע את רעות שישבה פה לפני שנתיים, נפל לה הסימון והפכה מסחירה לעצמאית וקימה עסק מצליח. למדתי פה תואר שני, MBA באסטרטגיה ויזמות עסקית, והתואר הזה שינה לי את החיים. לפני שנתיים ממש ישבתי פה בכנס על ספסל, ראיתי את כולם עושים המון המון דברים. אני הייתי שכירה 10 שנים במגזר העסקי, באשראי, בתחום של ניהול סיכונים, ובעצם חשבתי שבאמת יש לי תקרת זכוכית ואני לא יכולה לחצות אותה. חזרתי הביתה עם דמעות, אמרתי, טוב, אני חייבת לעשות איזשהו שינוי. לא ידעתי מה, לא ידעתי מה ואיך. ואז החלטתי לעשות החלטה, לקום, לעזוב את העבודה, לפתוח את העסק שאני אוהבת, שעוסק בדימוי גוף, בשיווק לעסקים, שיווק דיגיטלי, לקחת את כל הכלים שלמדתי פה, ופשוט תוך חצי שנה הקמתי עסק מדהים, פורח, אני מלווה עסקים, אני מרצה, מעבירה סדנאות בשיווק ובצילום, ופשוט עושה כיף חיים. היתרון הכי גדול שהיה לי, זה שבאמת השתמשתי בעקרונות של אייל מעוז של שיווק, שאומר, אין שיווק יחיד לכולם, צריך לדבר לכל אחד, לכאב ולצורך שלו, האישי. כל אחת שקוראת את הפוסט שלי צריכה להבין שאני מדברת אליה באופן אישי. עכשיו לא כולם, בהתחלה חשבתי שאני אדבר רק לקהל נשי, שמנות, מלאות, ממש ממש לא, לאט לאט הבנתי שכל אחת יש לה את הבעיות עם הדימוי גוף שלה, כל אחת רואה את עצמה אחרת, ולכל אחת יש מה לשפר. אנחנו נשמע את אביעד, שהקים חברת סטארט-אפ על פי הכלים והמודלים שלמדנו פה. אני הולך לספר קצת על התהליך של הקמת המיזם שלי האישי, איך אני עשיתי את הדרך ואת התהליך בצורה יעילה, מהירה ואפקטיבית, ובאמת ממטרה לעזור לכם להצליח בעצמכם במיזמים שלכם. האסטרטגיה עבדה, זה בדיוק קרה. הבאנו את אותם השקעה ראשונית, הגשנו את המענק, קיבלנו את המענק, כל אלה שהיו מתנדנדים, אמרנו, קיבלנו את המענק, חסר לנו קצת, הופ, הצטרפו לסירה, ועלינו על הגל והתחלנו לרוץ, במקביל, כבר התקדמנו בעוד שלב אחד, לעשות קצת בדיקות ברמתנו, שוב דברים, עד השלב הזה, שאני חושב שזה היה בערך חצי שנה. אנחנו נשמע את אילנית שתספר איך היא הובילה שינוי עמוק משמעותי בחברה קיימת. ובאתי היום לספר לכם איך תהיו רלוונטיים בעולם העסקים שהוא כל כך דינמי ומלא בשינויים. שחקו לי. שזה משהו בכלל שאני אומרת לכם ברמה האישית של כל אחד ואחד, אנחנו לפעמים מצליחים, ולפעמים אנחנו באיזשהו מצב שאין הכל טוב וסבבה ואני מצליח ואני מביא מזכורת הביתה והכל סבבה ויופי. חברים, אני תמיד אומרת, תסתכלו עוד קצת, תראו עוד משהו, תראו דברים חדשים, תחשבו על אם יהיה איזשהו שינוי, אם יהיה לכם בסוואץ' שלכם האישי, איזשהו איום שלא לקחתם בחשבון, יכול להיות שאותו גרף בשנייה אתם יורדים. אם אתם כל הזמן תבדקו ותראו שאתם רלוונטיים לשוק, תלמדו, תהיו סקרנים, ותחשבו כאילו על הדבר הבא, סביר להניח שאתם גם תצפו איומים כאלה ואחרים וגם תוכלו להשתנות בהתאמה. ומיכל, שתספר איך היא עוזרת לאנשים באמצעות חשיבה אסטרטגית לטייב ולשבח את העסקים שלהם. אסטרטגיה זה משהו ששייך לעסקים גדולים, לתאגידים. אנחנו עושים את זה פעם בשנה, שנתיים, שלוש. מה שמפתיע הוא שגם כשאני לא הולכת להוציא תקציבי שיווק מאוד גדולים כמו תאגידים, אני לגמרי הולכת לתכנן ולעשות את האסטרטגיה גם בעסק קטן. הרבה מאוד שנים צריכה להוריד 10 קילו. אני מסתובבת עם איזשהו עודף. אני בשום פנים ואופן לא מוכנה לוותר על קפה, קרואסון ושוקולד. שום פנים ואופן. וברגע שצורך ורצון לא נפגשים, אין מכירה. אסטרטגיה יצרה לבחורה הזאת פוקוס, מיקוד, נקטע רעשים, שמה מטרות יותר גבוהות, פשוט צללה לדרך. כל אחד בעולם שלו לוקחים חשיבה אסטרטגית, לוקחים כלים אסטרטגיים והופכים את זה לביזנס, להכנסות, לדרך חיים. מדהים, תענוג. ובאופן כללי אנחנו פוגשים פה בכנס הרבה והכנסים הקודמים, סטודנטים שלנו שלקחו את מה שלמדו פה והראו שאנחנו בעת אקדמיה יישומית. לוקחים תכנים מהלימודים ומיישמים אותם למחרת בשטח.